רבה. אז קודם כל שלום, הנה אני רואה שגם שחר מצטרפת אלינו, אז שלום לכולם. אני מתרגשת באמת לראות פה את אליסה, שבאמת מהיום שהתפרצה בעצם המלחמה באוקראינה, אנחנו באמת מאוד מאוד דואגים לה. היא הייתה באודסה ולקח לה זמן לצאת משם, היום היא נמצאת בצרפת, אבל מאוד מאוד דואגת לחבר שלה שנשאר באודסה, ותכף היא תספר לנו בעצם על המסע שלה. ואני מאוד שמחה שאנחנו יכולים לראות אחד השני פה עכשיו, ואתם יודעים מה, אני רוצה להגיד לכם שהדבר היחיד שאני באמת באמת עכשיו ככה מאוד מאוד מודעת אליו, זה שכמה טוב שבתקופה כזאת אפשר לפחות לתקשר ולדבר ולראות. כי בתקופות אחרות, במצבים כאלה שהייתה מלחמה ואזורים יהיו מנותקים, לא הייתה שום תקשורת ולא הייתה שום דרך, ולפחות עכשיו, הנה, אנחנו מאוד דאגנו לאליסה, אבל בדיוק גם ראינו אותה גם בטלוויזיה, אבל עכשיו אנחנו גם רואים אותה פה, ויכולים גם לדבר איתה, ומנסים באמת לשמש קצת איזושהי כתף תומכת עבור אליסה. אז אליסה, קודם כל, ברוכה הבאה. אנחנו מאוד מאוד שמחים שלפחות מה שאנחנו יכולים לעשות זה לתת לך את הבמה הזאת. אז את רוצה קצת לספר לנו על המסע שלך? כן, כמובן. קודם כל, כי אני משהו לא יהיה בסדר עם הקליטה, אז תתנו אותי ככה מיד שאני אוכל מהטלפון להתחבר. זהו, המסע היה מאוד ספונטנית. קודם כל, אני לא התכוונתי לעזוב את אודסה, לא רציתי. רציתי להישאר עם הבן זוג, וגרנו אצל משפחתו, שזה אמא ואחות שלו. ואמא פשוט התחילה ממש לחוץ שבואי נעזוב ונעזוב. אני אמרתי שאמא, יש לך בת שזאת אחות שלי ב9, אז אמרתי שתקי לפחות אותה ובאמת יצאו. הן גרות במרכז שזה בערך 5 שעות נסיעה מאודסה, ואז כבר לא רכבות לאוטובוסים, כמעט בלתי אפשרי ברכב להגיע, גם קצת מסוכן להגיע לאזור שהן גרות. אבל גם שם היה גם יחסית שקט לעומת ערים אחרות. היו שגם הרבה פליטים שהגיעו ממזרח אוקראינה, שהם היה ממש מסוכה, הגיעו למרכז לאיפה אומן, לאטום את זה שעתם נסיעה. ואז אני מצאתי לה חילות שלקח אותה ממש מעיר שלהם, חילות שזה חברה ישראלית, דרגה, סוכנות יהודי, ואז אחרי שאמא כבר עזבה, אז היא ממש התחילה לראות בחדשות שהולכים כאילו לפוצץ את אודסה, ואומר להיות, הולך להיות שם מסוכן, ואז היא התחילה ממש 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 כאילו לשכנע וכמעט לבכות שכביכול אם אני לא אסע, אז היא תחזור לאוקראינה, והשאירה את אחותי לקרוא משפחה בגרמניה, וכאילו שכנעה אותי לעזוב לאיזושהי תקופה עד שאנחנו נראה מה הולך שם באודסה, כמה שמסוכן, ואז ממש תוך כאילו חצי יום אני החלטתי, זו ההחלטה הייתה נראה לי אחד הקשות שהיו לי בחיים, אם לא הכי קשה, והיו לי החלטות קשות, נגיד מול לעלות לישראל, זו גם החלטה, או אחר כך להישאר באוקראינה, שכבר כן, מצאתי שם עבודה בן זוג והכל, אז זו החלטה באמת הייתה הכי קשה. אנחנו עם בן זוג היינו מאוד מאוד בכזה נתח ובעצבים, כי אני בכיתי, לא רציתי, ממש לא רציתי לעזוב, פחדתי ופחדתי להישאר אותו שם. בסוף אבל אימא, כמו שאתם יודעים, אימא זאת אימא, אני לא יכולה בטח לתסכל אותה, והסכמתי. מסע הייתה מאוד מאוד מוזרה, כלומר, מסע היה מאוד מוזר. היו הרבה פליטים, וכולם היו פשוט בפחד אלוהים, כולם היו, כמעט כולם היו עם ילדים, או עם החיות, בעלי חיות, עם החתול או כלב. עם מלא דברים, וכולם היו מאוד מאוד עצובים, מתוסכלים, העיניים פשוט היו כמו זכוכית. לא ראיתי חיים כאילו בעיניים, כי בטח כולם אמרו ביי להתראות לבעלים שלהם, או לזוגות, או אפילו ילדים שהם גברים, כי אסור פשוט לצאת לגברים מגיל 18 עד גיל 60 באוקראינה. אז היה מאוד קשה, ואז כשכבר הגענו בעצם לגבול מולדובה, יש שם כזה עול של פליטים,
נתנו לנו שם אוכל ושתייה, ובאמת פגשו אותנו מאוד מאוד נחמד ובחום, ומאוד התרשמנו מזה. ואנשים באמת, היו הרבה אנשים שפשוט בחו, ונראה לי לא ראיתי אף פעם במקום כזה אחד, כל כך הרבה אנשים שהיו כולם מתוסכלים עצובים ובחו, ולא ידעו לאן ללכת, לאן לנסוע, מפוחדים. אז היה באמת מאוד מוזר. אני לפחות הייתי יחידה, אבל היו שם אמהות עם שני, שלושה ילדים, עם הרבה לחיות, ואחת לא ידע כאילו אם בכלל יעלו למטוס את החיה, או באמת לאיזה מדינה לנסוע, לאן לנסוע, איך להישאר. היו קשישים חולים, היו נכים, כן, עם הכיסא גלגל, אז היה באמת מוזר. אני עוד באמת הייתי במצב מאוד טוב, כן, כאילו אנשים שפשוט לא היה לו גם כסף, כלום. היה לא קל לעבור את הגבול. יודעת, אליסה, הסיפור שסיפרת על אמא שלך, זה באמת מזכיר לי כל כך הרבה סיפורים ששמענו לאורך ההיסטוריה, על אמהות שהצילו את הילדים שלהם, ובאמת אמא שלך, כאילו, אנחנו מקווים שזה לא היה חס וחלילה מגיע למצבים מאוד קשים, אבל זה בעצם מבחינתה מה שהיא עשתה. היא בעצם השתמשה באינסטינקט ההצלה של אמא, ואמרה, אם את לא יוצאת, גם אני לא יוצאת, את האחות הקטנה אני אשתמשת בגרמניה, ובלעדותך אני לא עוזבת. ופשוט הסיפור הזה כל כך באמת נוגע ללב וכל כך משמעותי, ואני מבינה אותך שבאמת כל כך נקרעת בין רצון להישאר עם בן זוג, לבין באמת החשש והחרדה, אבל בסופו של דבר באמת מי שהצליח לשכנע אותך, זאת אימא. זה סיפור באמת מאוד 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 חזק. כן. אימא, אין על אימא. אימא בשבילי זה הכל, כאילו, אני מוכנה לעשות הכל בשביל שהיא תהיה רגוע ולא תהיה עצובה ולא תפקד. בטח קיבלתי החלטה לעזור בינתיים. וגם לעזור... אני מבינה שאת בגרמניה, והיא בגרמניה עם האחות? כן, כן, היא בגרמניה, יש שם פשוט קרובי משפחה שקיבלו אותם, ואני באיזשהו במקריות פגשתי איזושהי קבוצה כאילו של יהודים שאמרו שיש אופציה לטוס לצרפת, ויש שם שדואגים למלון ולאוכל, אז כאילו זרמתי אותה, אמרתי, טוב, אני ניסה, כאילו רציתי, כי זה קרובי משפחה שגם ככה יש שם שלושה ילדים קטנים, ועוד אמא ואחות, וכאילו עוד אני, אז too much, שלא רציתי באמת, את יודעת, כזה להפריע, אז החלטתי, כן, בינתיים לטוס לפה לצרפת, לראות מה קורה כאן, וגם רציתי למצוא איזושהי התנדבות, וגם היה לי בתוכניות ש... כאילו, אם אני אצליח למצוא התנדבות ממש ליד הגבול עם מולדובה, שזה פלנקה, איפה שממש מעבר כזה מאודסה לגבול, אז אולי אני גם אחזור להתנדב באוקראינה, אבל כאילו, בסוד, שאני רוגעת לאמא, אני, כאילו, עדיין אני חושבת מה אני הולכת לעשות, אני בטוח לא יושב כאן, אני סתם בלי לעשות כלום, אני מחפשת משהו, איזשהו ארגון שיכול נגיד לספק לי מקום ישון באיזשהו גבול, כי הכל שם מפוצץ, פשוט מפוצץ, אין מקום, כי יש שם כל כך הרבה פליטים בדיוק במדינות כמו פולין, מולדובה, רומניה, שאין שם פשוט מקום, אז לכן אני כאילו קצת כזה מחכה ומחפשת אלטרנטיבות, איך אני יכולה באמת לעזור, איך אני יכולה להיות יעילה או לעזור למתנדבים ממש בתוך אוקראינה, או לקבל פליטים ולעזור להם, כי יש לי ניסיון של טיול, ואני יודעת שפות, אני יודעת עברית, אנגלית, רוסית, ויש אנשים שבחיים לא היו בחול, הם לא יודעים אנגלית, הם לא יודעים אף שפה חוץ מאוקראינית, רוסית, כן? אין להם אפילו כסף, יש להם רק גרינה, שזה מטבע מקומי אוקראינה, ובחול ישר גם כאילו, להחליף את המטבע ליורו או דולרים, אז כאילו, עכשיו בפריז, כאן, בצרפת, כל האנשים שבקבוצה האוקראינית פשוט, כאילו כותבים לי, מבקשים עזרה, שואלים אותי, כאילו ממש הרגשה שאני כאן חיה בצרפת ויודעת כאילו שפה, הם כולם כזה לידי ומבקשים לבוא אותם לשם, כאילו כולם ממש לידי, כי אני פשוט היחידה שקצת, יש לי כאילו ניסיון להיות במדינה עזרה, אז אני יודעת שפות, אז אני גם מנסה לעזור לפחות כאן עד שאני נמצאת, אז ככה. אני זוכרת שבאמת בשיחות שלנו, שהיו לנו, דיברת הרבה מאוד גם על היבט התקשורתי, איך המסרים עוברים, הזכרת גם מאוד את הנושא של פייק ניוז. את רוצה קצת לספר לנו? כן, בטח. הנושא התקשורתי זה נראה לי נושא הכי חם
באמת והכי אקטואלי עכשיו בזמן המלחמה, גם בזמן הקורונה שהייתה, אז אני גם הכרתי את כל הקטע של תקשורת. אני אישית, אני לא אוהבת פוליטיקה, כן, אני לא שקר, אני גם לא כל כך מבינה בפוליטיקה. גם שגרתי בארץ, אצלכם נגיד נעשה פוליטיקה בארץ, זה משהו שכמעט כל אחד מבין בו ומתעניין. אני לא התעניינת. גם באוקראינה אנשים, רוב האנשים לא התעניינו בפוליטיקה, באמת. לא, לא כל כך. הם היו חיים, כאילו חיים של סתם, בלי פוליטיקה. ועכשיו שתקיים המלחמה, אז כמובן, כולם, אפילו שישית ילדים, כולם פשוט התחילו כל יום לראות חדשות ולעקוב ולקרוא היסטוריה ומאמי ואיך הכל עובד. זה באמת, כאילו, באמת הפך את המחשבה ביום-יום של אנשים, שלפני היו אדישים למשהו, ועכשיו הם כאילו התחילו ממש לעשות קבוצות ו... אליסה, לא שומעים אותך? אותי אתם שומעים, חברים? עכשיו אני אדבר מכמה שנייה, עד שזה קרה לי שהווי-פיי נעלם, אני ממש מסתרת כי פשוט... כן, אוקיי. כן. מסתרת, אז... לא כל כך שומעים, נכון? אז כאן ערוצים, הם מוצא איזה 200 אלף, 300 אלף, 500 אלף אנשים בקבוצות, כן? וכמובן יש שזה כאילו קבוצות, כן, ראשי, טלגרם ווייבר. זה כאילו התוכנות, כאילו הכי, כאילו אפליקציות הכי נפוצות כאן, טלגרם ווייבר, ושם יש, גם בווייבר יש קבוצה עם מיליון אנשים, יש קבוצה עם אנשים. דקה, עכשיו אני חזרתי. כן, אוקיי. טוב, אנחנו באמת בסך הכל מעריכים את העובדה שיש לנו אפשרות לשוחח עם אליסה, אבל זה באמת כנראה קשה בעניין הזה. אז עד שהיא מתחברת, מה דעתכם, חברים, על מה, איך אתם מרגישים כל הנושא הזה בכלל? אותי מעניין מה מירו אומר, בתור מומחה ליחסים בינלאומיים. מיקי, מה אתה אומר? תראו, לי הייתה שיחה עם אליסה, טניה עשתה תיווך בינינו ועשיתי את הפודקאסט, ואחת התובנות המעניינות מעבר לסיפור של המלחמה הזאת, שבעצם זאת מלחמה מאוד מתוקשרת, אבל זה מה שהתחילה להסביר, זאת תובנה שבאמת דליתי מתוכה, שבעצם לצד המלחמה יש פה כאילו שתי מלחמות, מלחמה אחת שהיא מלחמה פיזית שנעשית, אנחנו לא יודעים את העוצמות שלה, אנחנו לא יודעים על זה כלום, אנחנו יודעים בצורה אקלקטית פה ושם. למה אני אומר אקלקטית? מפני שהרבה פעמים מה שאליסה התחילה להסביר זה שמגיעות תמונות שמקרבות אחרים, זאת אומרת, בכלל לא קשורים לאוקראינה, ואתה רואה שגם לא מתאימים למזג האוויר, וזה הגיע עד למצב מגוחך שבערוץ 13 פרסמו איזה קטע מתוך סרט של מלחמת הכוכבים, כאילו זה משהו ש... וזה לא מפתיע, זה לא מפתיע, כי בעצם זה דבר שאנחנו גם... מדברים בנושא של הפייק ניוז והתעמולה וכל הדברים, מיכל, מה שהתחלת להזכיר, במלחמה הזאת זה דבר שהוא חזק מאוד, יש פה מסע על האוקראינים, חזק גם על הרוסים, זאת אומרת זה משני הכיוונים, גם האוקראינים לא יושבים בשקט, מפעילים כוחות אדירים של סייבר כמה שהם יכולים, וגם הרוסים עושים את זה, וגם האמריקאים, האמריקאים לא חסר להם מה שהם מכניסים לתוך הזירה הזאת, זאת אומרת, תדמו לכם שתי חזיתות מרכזיות, חזית אחת שהיא מלחמה פיזית שבאה לצערנו, אנשים חפים מפשע משלמים מחירים, חיילים שזרקו אותם לקרב משלמים את המחירים, אתה שומע שם סיפורים קוראי לב מכל כיוון, ומהצד השני, המלחמה הפסיכולוגית שנכנסה פה בעצימות אדירה, זאת אומרת, זה לא עצימות, אלא בעוצמות אדירות, זאת אומרת, יש פה מלחמה שהיא על התודעה, גם בארץ, זאת אומרת, באוקראינה, גם ברוסיה, וגם בכל העולם, מפני שהרשתות החברתיות
הן הרבה יותר משמעותיות מכל רשת אחרת. אתם רואים שגם לצערנו עיתונאים נהרגים שם, כבר שילמו במחיר עיתונאים שהיו בכל מיני מקומות, אולי בגלל שהם גם לא מכירים את כל הזירה הזאת, זירה שמשכה המון עיתונאים, זה מעניין, כמו שהקורונה שעבה את כולם לקורונה, עכשיו כולם נשאבו לכיוון של אוקראינה, זה מין תופעה שעוד נצטרך להבין אותה לעומק, לחקור אותה לעומק. פעם ראשונה שאני שומעת את השילוב האותיות האלה, קורונה ואוקראינה, זה בעצם ממש... עכשיו... לא חשבתי... זה דרך אגב... זהו, דרך אגב, לגבי קורונה, אפילו היו בדיחות שכאילו היה כזה כמו באנר שווירוס קורונה אומר, וואי, אתם שכחתם לגביי, כבר לא דיברתם עליי 24 שעות. יותר מזה, אני אגיד לכם, באוקראינה היו קבוצות שמיועדות לחדשות על לגבי קורונה, והיו שם גם מלא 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 עוקבים, משהו כמו 500,000. ואז פשוט שינו את השם. הייתה קבוצה עם, לגבי קורונה, עם 500,000, היה שם כזה חדשות קורונה, פשוט שינו את זה, כאילו, מלחמה. וכאילו כל אנשים נשארו שם, אף אחד לא עזב, מבחינת הקבוצה עוד יותר הצטרפו, כלומר, פשוט שינו את הקבוצה, במקום לעשות עכשיו קבוצה חדשה, ועכשיו מחדש להשקיע את המשאבים, זמן להוסיף אנשים, כי מאוד חשוב להעביר את המסרים. כמו שאמרת, שבאמת זה לא רק מלחמה כאילו פיזית, זה גם באמת, באמת מלחמה שהיא כאילו מנטלית, כי עכשיו יש שנאה בין שני העמים, מטורפת, שנאה שלא ראיתי אפילו בין ערבים ליהודים, שאני הכרתי לא מעט, כן, שנים, 7 שנים, אולי זה לא כל כך הרבה, אבל אני גם שם באמת יצא לי לראות את השני צדדים ערבים ויהודים שהיו קצת כזה מתח, אבל עכשיו שנאה היא פשוט רצה בכל הרשתות, גם LinkedIn, שזה בכלל רשת, כן, מקצועית, בשביל למצוא את העבודה, ואפילו שם, פשוט בתגובות של מישהו, נגיד רוסי, פרסם איזשהו פוסט לגבי עבודה או whatever, וכל האוקראינים כותבים טה-טה-טה ורוסימונים, והם כאילו מתחילים פשוט להתווכח, ממש עם הכללות, גם לא שזה סתם איזשהו כזה דיון, זה ממש דיון של שנאה, פשוט שנאה כאילו מטורף. זה מאוד מאוד עצוב, כי לכל אחד באוקראינה, כמעט לכל אחד יש איזשהו חבר, או ידיד, או חלק מהמשפחה כאילו ברוסיה, גם זה בן זוג שלי, בן זוג שלי בכלל נולד ברוסיה, גם אמא שלו ממש כאילו רוסיה, ויש להם חלק משפחה ברוסיה, והם כולם כותבים כאילו שיש כאן עכשיו הרבה אנשים רוסים שנגד מלחמה, שהם פתאום מתעוררים, לאט לאט, גם אקס שלי שהכרנו בארץ הוא גם רוסי, ואני אפילו הייתי ברוסיה, ואבא שלו היה קצין ממש בדרגה גבוהה, ועכשיו הוא כאילו כבר בפנסיה, הוא שירת בצבא 35 שנה, והם גרים בעיר קטנה, כזה עיר צבאי, יש שם ערים צבאיים אפילו, והייתי שם כאילו אצלם, משהו כמו שבוע, התארחתי, אז אני באמת מכירה את המנטליות של הרוסים ממש מבפנים, כן, כי גם חייתי, ואז אני לא ראיתי הבדל, רוסי, אוקראיני, בשבילי זה באמת היה לא אותו דבר, וואו, אותם ערכים, אבל עכשיו ממש עושים דגש על כל הבדל בין שני עמים, וזה באמת מוזר, באמת כל כך מוזר להרגיש את זה ולראות. אליסיה, אמרת קודם שאת לא היית עניין בפוליטיקה עד שזה קרה, זה משהו שהוא מאוד נפוץ, עד שדברים נוגעים בנו אישית, אנחנו כאילו לא מבינים בשביל מה זה ולמה זה נחוץ, אצלי זה היה באנגליה שחטפתי מכות כי הייתי יהודי, ואז התחלתי להתעניין במה זה אומר בעצם. ועד אז לא עניינתי כלום חוץ מכדורגל. אז הדברים האלה מאירים אותנו. המאורעות האלה החיצוניים מאירים אותנו מבפנים. בטח. אין לנו איזה זרקור שאנחנו לא יכולים להיות מנותקים, שאנחנו חייבים להיות מעורבים. אצלי המאורע הוא עדיין מאיר לי את הדרך בהרבה מאוד דרכים, גם היום. דבר שני, מה שאמרת שמאוד נגע בי, ואני חושב שצריך להבין את הרעיון של פליטות, מה זה אומר להיות פליט, כי אנחנו מלמדים את הפירמידה של מאסלו,
פליטות זה ערעור של שלושת הבסיסים של הפירמידה של מאסלו. כלומר, אתה לא יודע, חלק מהם לא יודעים איפה הם יאכלו את הארוחה הבאה, זה כבר צרכים פיזיולוגיים, קר, אין לך אולי בגדים, אולי שכחת לקחת את הבגדים הנכונים. צורך בביטחון, בוודאי שאין לך, אתה אפילו לא יודע איפה אתה תגמור. וצורך כן. בשייכות, כי עזבת את המקום שהיית שייך אליו, בבית שלך והקהילה שלך, ויצאת לדרכים. זה מערער בצורות שקשה למי שלא עבר את זה, להבין את זה בכלל. ויש לזה בוודאי גם השפעות ארוכות טווח, ולא רק קצרות טווח. היו הרבה מחקרים על זה בתקופה הזוועתית של השואה, אבל אני חושב שמאז זה לא נחקר בצורה רצינית, למרות שהיו מצבים כאלה, בוודאי באפריקה וגם באסיה. היו ועדיין יש, ועדיין יש, כן, אבל אתה יודע שזה באפריקה או באסיה, אז זה לא מעניין אף אחד. באותה נקודה קודם, כל עוד זה לא קורה לנו. נכון. לא נוגע, כן, פחות אכפת, נכון. זה מה שאמרו, שכאילו, אם לפני מלחמה באוקראינה, אני באמת דאגתי גם, וגם רציתי להתנדב ולעזור לילדים באפריקה. כמובן שאני חשבתי על זה שילדים מסכנים באפריקה, רעבים, וכמובן הסודנים מסכנים שהם בורחים, והמלחמה שם כל הזמן עם סוריה, בין רוסיה, ידעתי על זה, כן, אבל באמת שלא שלא היה באמת אכפת לי, כאילו היה לי, אבל בכנות היה לי יחסית, כאילו, לא היה לי כאילו, באמת את ממש רצון, ממש לעזור, כאילו שאני עכשיו אעשה משהו אישי. אני כן קיוויתי שמתישהו בעולם באמת יש את ארגונים שמתנדבים ועוזרים, וגם אני לפעמים כן עשיתי כמה התנדבויות, כאילו קטנים ששלחתי כסף לאיזשהו ארגון שם, אבל טיפה, טיפונת, כן, לא שעכשיו שטייסתי לאפריקה להיות שם אירופה, סתם דוגמה, כן, או שטייסתי לשם ללמד ילדים אנגלית, כן, או רוסית איזושהי שפה, לא יודעת, whatever. אז ברגע שבאמת זה נגע במדינה שלי, אז הקטע הזה, בארץ מתייחסים לזה כאילו זה סוג של גזענות. אני לא טוען שאנחנו לא גזענים בישראל, אני האחרון שיטען את זה, אנחנו בוודאי כאלה. אבל לדעתי זה עניין של שיווק. אם אנחנו מדברים פה בפורום שעוסק בשיווק, זלנסקי הוא אחד מאנשי השיווק הכי טובים שנתקלתי בהם. אי פעם אני אומר את זה בצורה חיובית, אני מסתכל על אנשי שיווק כאנשים גדולים מהחיים. והבן אדם פשוט יודע לקחת את המשבר הזה ולהפוך אותו למשהו אמיתי עבור אוכלוסייה מנותקת בתל אביב ששנפלו טילים על אשדוד לא עניין אותם כלום. אז זה הגדולה של הדרך שבה המשבר הזה מיוצג, ואם היה זלנסקי כזה באתיופיה ובסוריה גם היה אופה. גם היה אופר, זה לגמרי, לגמרי צודק. זה היה, בדיוק, היינו חיים את המשבר הזה, והוא היה הופך את זה לאנושי עבורנו באותה דרך שבה זלנסקי. אני מסכים שהחיבור לאוקראינה לחלק גדול מהאוכלוסייה הישראלית, ממוצא כזה, הוא יותר פשוט. עוד נקודה שדיברת, תראי, אודסה, לפי מה שאני יודע על אודסה, זה עיר שהיא מאוד רוסית גם, היא לא רק אוקראינית. כן, כן. ורציתי לשאול אותך, לפני שעזבת, כלומר אמרת שעכשיו את רואה את השנאה ברשתות בין האוקראינים לרוסים, אבל זה לא היה בעיר עצמה לפני זה? לא, בעיר עצמה, באמת שראיתי, קודם כל נראה לי שרואים לפני מלחמה כבר כאילו עזבו, האודסה היא כן כאילו עיר רוסית, אבל אני גרתי שם רק שנה בחודשיים, כלומר אני לא באמת נולדתי שם וגדלתי וכדומה, אבל לגמרי יש שם הרבה רוסים, אבל כל מי שעכשיו באוקראינה ואודסה, ואפילו רוסי, הם כולם בעד אוקראינה, לפחות הם ככה אומרים, כן, בעד אוקראינה, ומשכנים את כל המשפחה שלהם שם ברוסיה, שתפסיקו מלחמה, כי הם בעיניים באמת רואים שאנשים מתים, ופוטין כביכול אומר שהם לא פוגעים באזרחים וכדומה, כן, שהם באו להציל אותנו. וכאילו גם רוסיה היא באמת סגורה, ממש כמו ברית המועצות, עם כזה כמו ברזל, כן, כזה כמו פשוט איזשהו כיפת ברזל שפשוט סוגר אותם מכל הצדדים, ולרוסים אין פשוט, חוץ מככה לדבר עם הקרובי משפחה, אין איזושהי דרך באמת לדעת את האמת, כי כל המדיה החופשית היא שם פשוט אסור, זה פשוט, זה פשע, זה נשאר שם פשע.
וגם עכשיו התחילו אפילו לבדוק את השיחות, כי אבא של האקס שלי כתב לאחותו שהוא לא, יש לו קרובי משפחה בחרקיב, והוא כתב לה שהוא לא יכול לכתוב או להתקשר למישהו לאוקראינה, כי ממש בודקים כאילו את הטלפון בשיחות, בעיקר שהוא היה כן פעם קצין בדרגה מאוד גבוהה, ואז אם נתפסו אז אוי בבוי, כאילו זה פשוט יהיה הסוף שלו, אז פשוט כל האנשים שם בפחד, בפחד מטורף, כולם מפחדים, מפחדים לעשות שם מהפכות, כן, כמו שביידן שהיה באס 2014, שכל האוקראיני נעשו בגלל שנשיא לא הסכים לחתום כמה נערות שאנחנו, כן, יהיה חלק מהאיכות האירופאי, ואז התחילה מיידן, היו פשוט הרוגים, כאילו, במיידן. עד כדי כך אנחנו רצינו את החופש שלנו, רוסים הם התרגלו לחיות בפחד, יש להם במנטליות שאם מישהו נשאר כמו סטלין, כמו כן, כל הדיקטטורים, אם הוא אמר ככה, אז ככה, ככה זה נכון, הם, לא, הם גם לא רוצים לחקור, רובם, בעיקר הדור המבוגר יותר, הם גם לא חוקרים, פשוט אין להם, כאילו, הם חושבים שזהו, הוא כמו האלוהים, הנה, זה הוא אמר וזה קדוש. אז זה מה שבאמת הבדל. כי אנחנו רוצים באמת להגיע לאיכות אירופאי, שיהיה לנו חופש הביטוי. גם אומנם שבאוקראינה ידען יש איזשהו אחוז אנטישמיום. יש, אני לא אגיד שלא. אני אישית, האמת, לא פגשתי בשנים האחרונות אנטישמיום. לפני שעזבתי, בכיתה היו כמה אנטישמיום, שניים או שלושה. כשאני כבר כאילו חזרתי לפני שנה, לא פגשתי. ההפך, בשבע שנים משהו קרה, אחרי שהיה מיידן, באמת אוקראינים הבינו שאם הם רוצים שינוי, הם צריכים לעשות קודם כל שינוי באיזשהו כזה, במודעות שלהם, ואז יקבלו אותם גם את שאר העולם. אז באמת, כאילו יותר לקבל את הגיים ושחורים, כן, וכל השאר אנשים שלפני זה היה קצת פחות בקטע. הרוסים עדיין לא כל כך מקבלים, הם מאוד מאוד קונסרבטיביים, מאוד קונסרבטיביים, מאוד, ברמה מטורפת. אני חושב שמה שהרבה אנשים לא מבינים זה שאפילו יותר משבע שנים, העשר שנים האחרונות של אוקראינה ורוסיה הלכו לכיוונים אחרים לחלוטין. לגמרי, כן, לגמרי. גם בתרבות המקומית, גם בחינוך, בכל דבר. דרך אגב, לא שאוקראינה היא מדינה דמוקרטית בסגנון המערבי, זה עוד רחוק מלהיות ככה, אבל היא עדיין, אם אתה משווה אותה לרוסיה, אז היא דמוקרטית לחלוטין, והאנשים התחילו להרגיש את זה, התחילו להרגיש את החופש הזה, וחופש זה מחלה נוראית למין האנושי. כן, כן, החופש, כן, לגמרי. נושא דברים נוראים לבן אדם, החופש הזה. אגב, אייל, קודם אמרת על נושא השיווק, אני אישית אחד הדברים שממש זעזעו אותי לפני, אני חושב, יום או יומיים, זלנסקי נאם, והוא פנה דווקא לבנט ולעם היהודי, בזה שהוא אותו גם יהודי, והוא אמר, אתם אומרים never again, ובעצם מה שקורה עכשיו זה די דומה. כששמעתי את המשפט הזה, כאילו כל הגוף שלי צמרמורת כזאת של... נכון. זה מה שאני אומר, זלנסקי יודע מה להגיד, הוא יודע למי להגיד את זה. זה הכל מתוכנן. ישראל הצליחה להכניס את עצמה לסכסוך העולמי הזה, אני אף פעם לא... לא אוהבים. רגע שישראלים בכל מקום. אבל זה תמיד קורה. תמיד אנחנו שם באמצע של הסיפור. ודרך אגב, ההסתכלות שלנו היא כל כך מרוכזת בעצמנו, שזה פשוט מדהים. כלומר, אני רואה את החדשות, כמה מדברים על מה ישראל עשתה ואיך ישראל עשתה. אנחנו כלום, אנחנו פסקה. לעומת כמות הפליטים שפולין לקחה או מולדובה לקחה, זה פשוט לא רלוונטי בכלל מה מדיניות הפליטים של ישראל בעיניים, אוקיי? מזל שיש את המדינות האלה שיושבות על הגבול שכן פועלות, ולא רק מדברות על כן וגזענות ולא גזענות וכדומה, אנחנו טובים בדיבורים יותר מאשר... אבל בואו נדבר רגע באמת על ההיבט היותר מורכב, שפתאום אנחנו נכנסנו לסיטואציה שבמסגרתה מצד אחד אנחנו רוצים להיות בצד הערכי של העולם בהיסטוריה, אנחנו רוצים להטביע את חתומנו כמי שבאמת עמדו לצד באמת החלשים עמוקים שפונים, שמה שנקרא כרגע סובלים כל כך, אבל מצד שני אנחנו נמצאים באיזשהו סוג של מלכות גם בהישרדות שלנו עצמנו, וזה החלק הכל כך מורכב כאן בעניין הזה. איך אתם באמת יהודים באוקראינה מרגישים כך בעניין הזה עכשיו? איך אתם תופסים את זה? את המלכות? באמת נתונה בו?
יש לי מה להגיד בנושא, אני די הרבה חקרתי, אני דיברתי עם המון המון יהודים וישראלים, כן, כן, אני כן, אני עושה הבדל בין יהודי לישראלי, כי יש נגיד יהודים שהם לא גרו בארץ, שהם כאילו כביכול יהודים לפי ההלכה, או יש להם קרובי משפחה יהודים, אבל הם כאילו אוקראינים, כן, הם יודעים אפילו עברית, לא יודעים שום דבר לישראל, כן, יש ישראלים שהם נגיד נולדו וחיו בארץ, אז כאילו כמו שכמוני פשוט הגיעו לאוקראינה לעשות עסקים, או whatever, מכל סיבה אחרת. אז דיברתי עם אנשים, דיברתי גם עם ישראלים שאף פעם לא היו באוקראינה, עם כל מיני סוגים, קראתי מלא תגובות, קראתי פוסטים, יש לי כל כך הרבה קבוצות בפייסבוק ובטלגרם שאתם פשוט לא מבינים את כמה יש לי פשוט מידע מכל הצדדים. אני באמת מנסה לחקור ולהיות אמפתית לכל צד. זה בעצם התכונה שנראה לי שאני מאוד... לא פגיעה, כן, אני נראה היחידה שאני הכי גאה בעצמי, שאני מנסה באמת להתחשב ולקבל כל צד, כל צד האפשרי. כי לכל בן אדם באמת יש סיבות ויש את האמת משלו. אז נגיד יהודים, באמת חלק לא קטן, שאני ראיתי בתגובות שהם כאילו כותבים, למה אנחנו צריכים להתערב? מה אכפת לנו? מה, שהשואה מישהו עזר לנו? כל כך הרבה כאילו יהודים, תמות הכית, כן, שזה בכלל לא ספק, ההיסטוריה של יהודים הייתה הכי מבחינה נראה לי בכל ההיסטוריה העולמית. ועכשיו כאילו שכאילו יכול אנחנו עושים, כאילו אוקראיני וזלנסקי עושה כזה קצת השוואה, אז לרוב היהודים, כאילו ישראלים יהודים, מאוד פוגע, מי שבעיקר בארץ, שכאילו יכול כמות, שכן, נרצחו היהודים במלחמת העולם השנייה, וכאילו הכמות שעכשיו באוקראינה, אז האוקראינים כביכול נהרגו, זה פשוט, יש השוואות בזה, זה פשוט, אין השוואה, איזה השוואה, זה שטיל נפל לבאבל יאר, אתם הנאצים, האוקראינים, אתם הנאצים, אתם האלו שעזרו להיטלר לרצוח יהודים, אתם האלו שכביכול חלקכם היו בעד היטלר, בעד מלחמה, אתם האלו ששמרו בבאבל יאר שיהודים לא יברחו. אז כאילו עכשיו באמת הרבה ישראלים מתחילים לזכר בהיסטוריה ולהגיד למה עכשיו אנחנו רוצים להתערב, לעזור לכם, למה? זו השאלה, ואני באמת מבינה את הצד הזה, אם עכשיו לא הייתי אוקראינית, אולי גם הייתי חושבת ככה, אולי, אני לא יודעת, כן, קשה להגיד, אם... אני חושב אבל שמה שמיכל רמזה אליו הוא אחר, מיכל תקנתי אם אני טועה, אבל אנחנו בצד של אלה שנכבשים, באוקראינה, ואנחנו הצד הכובש פה בארץ. יושבים לנו 1.5 מיליון פליטים בעזה, שעברו את אותה חוויית פליטות שדיברתי עליה קודם, ו-70 שנה אחרי זה הם עדיין פליטים. יושבים במחנות שהם מחנות קבע. איך אנחנו מיישבים את העובדה שאנחנו בצדדים שונים כאילו של המשוואה? החברים הימניים שלי אין להם בעיה, הם מסדרים את הכל, הכל מסתדר אצלם, אבל לשמאלני כמוני זה בעיה יותר גדולה. אייל, רק תתקן את זה, זה לא רק שמאלני, זה מוסרי, זאת עמדה מוסרית, זאת אומרת... עזוב, אני למדתי לא לשפוט אנשים אחרים על המוסר. לא, תשמע, כי... לא, אבל עוד פעם, זה לפי עמות המוסר שלי ושלך, זה מוסרי. לפי עמות המוסר, שבן אדם ימני, לוותר על משהו, על מילימטר מאדמת הקודש, זה לא מוסרי, אבל אני לא... לא, אני מדבר עכשיו על שליטה על אחרים. זאת אומרת שברגע שאתה שולט על גורלם של אחרים, זאת כבר שאלה מוסרית. הבת שלי נלחמת עכשיו למנוע את הגירוש של כמה שבטים בדואים משטחים ליד ירושלים, שמנסים להעיף אותם משם על ידי זה שמכריזים על האזור כשטח צבאי לאימונים. כן. במהות, מבחינתי, אני לא רואה את זה. כלומר, שאני מזקק את זה... אתה צודק, אני מקבל את מה שאתה אומר. אני צודק מנקודת מבט שלי, אתה צריך לראות... לא, זה לא נקודת מבט שלך, אני חושב שאנחנו צריכים גם להישיר מבט, ואני חושב שגם אנשים עם נטיות ימניות יבינו את זה, אני אגיד לך איך מסבירים את זה. נורא פשוט, תגיד להם, אתם זוכרים מה קרה בגוש קטיף? איך גירשו יהודים משם? לקחו יהודים, גירשו אותם מגוש קטיף. עכשיו תבינו מה מרגיש פלסטיני שעושים לו את הדבר הזה. ועכשיו תרגיש מה מרגיש האוקראיני שעושים לו את הדבר הזה. זאת אומרת, אם אנחנו עושים את הלינקים בין הדברים, להראות שזה בעצם יכול לפגוע בכל אחד, זה יכול להיות היום לשמאלי, יכול להיות לערבי, יכול להיות לימני, זאת אומרת שכך את, כשפינו את עמונה, גם כן,
הביאו לשם פרשים, כיסחו להם את הצורה, אז הנה, אלה דוגמאות, ודיברת על מסגור, אני אקח רגע את המילה שיווק למסגור, אתה ממסגר אירוע, ואתה אומר להם, הנה תראו כמה האירוע הזה שנגע לכם, כאב לכם, כמו שאמרה אליסה, עכשיו פתאום אני מבינה דברים, אז ברגע שאתה נפגע, אתה מבין מה קורה לצד השני כשעושים לו את אותו דבר. אני אבל מדבר עוד, אני מנסה להסתכל על זה רגע, אני שם את הרגשות שלי בצד, יש לי רגשות חזקים, אני מנסה להסתכל על זה כאיש שיווק, ממש, לנתח את זה בצורה שיווקית, ואני רואה אנלוגיה למשל בין מה שקרה בהתנתקות למשל, כי אמרנו, תשמע, זה שונה כי אנחנו אותו עם, זה לא עם אחד שמפנה עם אחר, אנחנו מפנים את אותו עם, והרבה טיעונים שאני שומע מחברים רוסים שלי, ואומרים, האוקראינים חושבים שהם מדינה אחרת, אבל הם לא באמת מדינה אחרת, הם חלק מאימא רוסיה הגדולה, וזה הדרך שבה חלק מהאליטה הרוסית מצדיקה את מה שקורה כרגע ברוסיה. זה דברים מאוד, סליחה, באוקראינה, זה דברים מאוד, המסרים פה הם מסרים שהם כל כך דומים. אני מנסה להסביר לחלק מהחברים הימניים שלי שנלחמים כרגע על זה שבית הדין לזכויות אדם בהאג ייכנס ויחקור את הפשעים שרוסיה מבצעת באוקראינה, שבהפגזה הבאה של עזה בגלל טיל יקחו אותנו לשם, יקרה בדיוק אותו דבר. האנלוגיה פה היא פשוט מדהימה, ומי שלא רוצה לראות אז הוא מסתיר את העיניים ולא רואה, אבל בסוף הדמיון העיקרי זה שיש פה טרגדיה של אנשים בודדים כמו אליסה, שיושבת עכשיו במלון, במדינה שהיא לא שייכת אליה, ועוברת טלטלה אדירה בחיים שלה, ואני מסתכל על האסון האנושי הזה, ועל האסון האנושי של מישהו שפונה מהבית שלו בגוש קטיף, ומישהו שפונה מיפו ב-48, אני ברמה האישית של הטרגדיה לא רואה את זה. כן, זה נכון, אבל כדי להוסיף לעניין, או גם עוד, או לסבך אותו, או מצד שני לאזן אותו, תסתכלו על זה משני הכיוונים, אבל זה בכל מקרה גם מאזן וגם מסבך, אבל באמת, אפרופו המסרים התקשורתיים, אני, רון, הדבר הזה שאתה אמרת קודם, אני גם, זה גרם לי להתכווץ בצורה בלתי רגילה בכיסא, ואז ראיתי באחד הפאנלים, אני אפילו לא זוכרת מי היה זה שאמר את הדברים שהוא אמר, אבל בדיוק דיברו על על העניין הזה, והיה את השלב הזה שבו הוא באמת אשף המסרים התקשורתיים, ותכף נדבר על עוד מסרים תקשורתיים חזקים שלו, מדברת על זלנסקי, הוא אמר שבנט לא מספיק מתעטף בדגל אוקראינה. ואז, אני לא זוכרת מי אמר בחדשות, אבל מישהו אמר שבאמת, בסופו של דבר, צריך לזכור גם, שאנחנו גם צריכים להגן על עצמנו, ויש באמת גם את העניין של מצד אחד ארצות הברית שעוזרת לנו ואנחנו תלויים בה, ומצד שני גם הרוסים שבסופו של דבר גם מאפשרים לנו את חופש הטיסה בסוריה. והוא אמר משפט שבעיניי, שאני כדור שני לשואה מאוד הזדהיתי איתו, הוא אמר זה נכון שאנחנו צריכים להיות מאוד אנושיים ולעזור, אבל בנט בסופו של דבר הכי חשוב זה שהוא יתעטף בדגל ישראל. עכשיו, שימו לב כמה שהסיפור הזה באמת באמת מורכב, ובאמת סביב העניין הזה, נורא קל באמת להסתכל ולהגיד מה קורה שם ואיך הם עושים את זה, אבל באמת אומרים את זה גם עלינו, ואצלנו, אנחנו בעצמנו יודעים גם כמה זה מסובך. כי לא שאנחנו לא רואים את הבעייתיות בהתנהלות, אבל מצד שני יש פה גם את הנושא של להגן על עצמנו. אז מה אתם אומרים על כל הסיבוכיות הזאת? אני חייב להגיד משהו... סליחה שאני קוטע אותך, אליסה. לא, אני בדיוק שאלתי דווקא, כן. קודם כל, אני חייב להגיב למה שאייל אמר. אני מסכים עם חלק מהדברים שנאמרו. אני לא נכנס גם לנושא של פוליטיקה יותר מדי, אבל מה שכן מאוד מאוד חורה לי, ולדעתי כן חשוב לציין פה, שנכון מאוד שיש פשעי מלחמה, ויש דרכים, ואני גם מאמין שאדם לאדם אדם ולא זאב, ככה חינכו אותי לתת, לעזור, להיות אמיתי, אבל ברגע רון, אני רק אגיד לך משהו, כי זאב לזאב
יודעים גם כן לשחרר, זאת אומרת, כשזאבים נמצאים אחד מול השני, ואחד מחליט שהוא חלש יותר, הם לא בהכרח נכנסים למלחמה, מה שאצל בני אדם כן. זאת אומרת שבני אדם הם יצורים מאוד ייחודיים בעניין הזה, באגרסיה שלהם וביכולות. בעלי החיים, אני תמיד, יש משפט, יש משפט מאוד מפורסם, אריה טורף הוא אריה רעב, הוא לא אריה רע, הוא לא טוב. הוא רעב. בן אדם, בואו נשאיר את זה בצד, תראו מה אנחנו עושים לעצמנו. אני חייב להגיד, דרך אגב, זה משפט נכון מאוד, אבל מצד אחר, ואני אומר משהו שאני יכול להיות שאתם לא תסכימו איתו, אבל זו דעתי, זה שאתם אומרים שאנחנו לא הומניטריים, ואני לא מסכים בנושא, כי אני עוד לא ראיתי אף מדינה בעולם, מתקן אותי אם אני טועה, אדם מכיר יחסים בינלאומיים יותר ממני בהיסטוריה, אני בטוח. שלפני שהיא מפציצה ומורידה בניין, היא מורידה פתקים או עושה הקש בגג, בשביל שאנשים חפים מפשע לא ייפגעו. ואני לא רואה את זה קורה לא ברוסיה ולא באוקראינה, ואני ראיתי את התמונות באוקראינה שאין להם בכלל מקלטים, והם לא יודעים מה זה הזקה. אני לא ראיתי את הערבים שיורים טילים לישראל, נותנים לנו התראה מראש בסדרות ובעוטף עזה, ואני לא ראיתי את הילדים שנהרגים בעוטף עזה מפצמרים, אז אני לא מסכים ב-100% שזאב לזאב משחרר, ובטח ובטח שאנחנו לא באים על החלש. אני לא אומר שזה לא פייר שהם לא נלחמים על המדינה שלהם, כי בסופו של דבר זה הדעה שלהם, ואני מכבד, ואני חושב ש... כל מה שאמרת הוא אמת, אבל בשיווק מתי האמת מנצחת? מה הקשר של אמת לשיווק? בשיווק זה הכל, בשיווק לדעתי גם השקר יכול לנצח, זה הכל תלוי איך... ברור. לא, זה בדיוק העניין. תראו, אני רב סרן בצבא, אני בטוח שצהל הוא הצבא הכי מוסרי שיש, זה לא אומר שאין שם דברים שהם חריגים, אבל זה מה שהופך את המוסריות שלנו למדהימה בעיניי, אוקיי? וראיתי את זה לאורך כל המלחמות שאני הייתי שותף להם, אבל... יש לי חברים בצרפת, יש לי חברים בארצות הברית, יש לי חברים ברוסיה, יש לי חברים באוקראינה, הם לא רואים את זה כמו שאנחנו רואים את זה. ברור, כי מציגים להם את זה בצורה שונה. ושוב, בואו נסתכל על זה כאנשי שיווק. האמת זה סיפור אחד. הסיפור שינצח זה לא הסיפור של האמת, זה הסיפור המעניין יותר. הסיפור שהגיבורים שלו הם מעניינים יותר. תראי, זה מדהים, כי מיכל ואני, יש לנו תוכנית שאנחנו מעבירים באוניברסיטת תל אביב, לשיווק, למנהלי שיווק די בכירים, והשבוע הייתה שם מיכל לוצקי, שהיא אחת האנשים שאני חייב לשמוע מגלובס, והיא דיברה על מה המרכיבים של סיפור טוב. אני לא יודע אם אני יכול לעשות שייר לסקרין, אבל אם הייתי יכול, הייתי מראה לכם את השקף שלה, אוקיי? של מה זה סיפור טוב, אוקיי? ואני מקריא לכם, בסדר? הוא בא על מטרה ובדרך כלל רוכב על מטרה גדולה ממנו. מתאים פה? בול, אוקיי? מתקף את הדברים הבאים, סיבתיות, כלומר יש איזו סיבה לסיפור, אוקיי? אז פה יש את הפלישה ואת הרקע ההיסטורי לפלישה, סקרנות, דמויות וגיבורים צריכים להיות חלק מהסיפור, דיאלוג, אוקיי? כלומר צריך לתקשר את זה, וקונפליקט, ואם אין קונפליקט פה אז חבל על הזמן, הוא צריך להיות מרגש, לגוע בנו בנימות הכי רגשיות שיש, הוא צריך לאתגר את הקהל, ולהפוך את הקהל לחלק מהסיפור, להפעיל אותו. קחו את כל האלמנטים האלה ותבינו למה אני חושב שזלנסקי הוא לא נשיא אלא איש שיווק המדהים ביותר שראיתי בחיים. כי הוא יודע לספר את הסיפור. אבל אני חושבת... פוטין, דרך אגב, לא תורך לעשות את זה. הוא פשוט לא תורך לעשות את זה, יש לו את הצבא, בשביל מה הוא צריך לספר סיפורים? אז הוא משתמש בצבא שלו, וזלנסקי משתמש בצבא. אבל פוטין עובד בשיטה אחרת. אל תשכח שהוא בעל... מיקי, סליחה רגע שאני קוטעת אותך. אני עצרתי. כן, כן, לא, לא, אני רואה משהו מהצד שאני חייבת לשקף. אני מסתכלת על שלושתכם, עליך ועל אייל, ואני מסתכלת על רון ועל הדברים שהוא אמר עכשיו. ואני כמעט בטוחה שאני מדייקת במה שאני אומרת עכשיו. אתם שניכם מדברים מתוך באמת אינטלקט, ואיזושהי חשיבה של הסתכלות מלמעלה על הדברים, ולעומת זאת רון כרגע ממש דיבר מהרגש, ואני ראיתי אצלו, ורון תתקן אותי אם אני טועה, אני ראיתי אצלו את הילד הזה, ששמע את הסיפורים של סבא וסבתא שלו ושל ההורים שלו, ושהוא מבין שהוא במאבק הישרדות, ושאין לנו ארץ אחרת, ושאנחנו חייבים להגן על עצמנו. ואני רואה אותו מנסה להגיד את זה, נכון רון? אני צודקת? צודקת לחלוטין, ואני אגיד לך יותר מזה, סבתא שלי שגדלה בטריפולי,
אפרופו לקבל את השונה וממגזרים שונים, מי שהכביא אותה בזמן שהגרמנים הגיעו ולקחו את סבא רבא שלי למחנות ריכוז, היו השייך. השייך של העיירה שהם גרו בה, הם ממש הכביאו את סבתא שלי, ולא נתנו כאילו שזה הזוי. ואנשים אומרים, אני הכי בעד דו קיום, והכי בעד שאנחנו צריכים לחיות, ויש לי חברים מהמגזר, ומדהים ומקסים. אבל אני חושב שאנחנו במלחמת הישרדות פה. אם אנחנו נוריד את הכלים שלנו, יש משפט שאומר, ראיתי את זה גם לפני כמה ימים, כשמלחמה נגמרת שמורידים את הנשקים, וכשאנחנו נוריד את הנשקים, אנחנו יודעים מה היא התוצאה פה. אז זה לא פרקטי. ואני חושבת שבאמת, בדיוק, ואני רואה אצל רון שהוא מדבר מהמקום הזה של החרדה באיזשהו מקום, של ההישרדות, אפילו שהוא בחור מאוד מאוד צעיר, בכלל, אבל זה בדיוק מה שאומר אייל, זה השיווק, שיווקו לנו את החרדה, חלחלו אותה פנימה במשך שנים, ואנחנו במצב קיומי, אנחנו מהרגע שקמה המדינה היא כל הזמן קיומי, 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 בינתיים אני מסתכל, מדינה לא רע, אני לא מתבייש לגור פה, יש פה מדינה אחלה, רק צריך להשתחרר מהחרדות, זהו, להגיד בואו, אנחנו כאן, יש מדינה תוססת עם אנשים נפלאים וכל אחד, אנחנו מגוונים, מה אנחנו כל כך בלחץ? מה כל כך בלחץ? העוצמה היא לבוא להגיד בואו נשחרר ובואו נפתור בעיות. אני מתחבר למה שמיכל אמרה, לפחות מהצד שלי, זה באמת דיון אינטלקטואלי. רגע, אנחנו מדברים בשטף, כן. אז אני אומר, מנקודת מבט שלי זה בהחלט דיון אינטלקטואלי, אני לא הסתכלתי על הפנים של רון, כי הוא נמצא בשורה השלישית של הזום שלי, אני הסתכלתי על הפנים של אליסה, ואם אני הייתי, אני לא הייתי מבין לאיפה הדיון הזה הלך בכלל. כלומר, אני פליטה פה בצרפת באמצע המשבר הכי גדול כנראה שהעולם המערבי חווה בשנים האחרונות, ואתם הכנסתם עוד פעם את עצמכם את הסכסוך הישראלי-פלסטיני לתוך הסיפור הזה. אז אני לא יודע אם אני מתקף נכון את מה שהיא חושבת, אבל אם אני הייתי, זה מה שאני הייתי חושב. לא, אני חושבת שזה בא מהמקום של... שנייה רגע, אליסה. אני חושבת שזה בא מהמקום של הקונפליקט שאנחנו נמצאים בו. מצד אחד אנחנו מאוד מאוד רוצים באמת להגיש עזרה ולהיות הכי הומניטריים ולעמוד בצד הצודק של הדברים, ומצד שני אנחנו גם במלחמת הישרדות ולנו יש בעיה באמת עם הדוב הרוסי כמו שאומרים. זאת אומרת אנחנו גם צריכים מה שנקרא איך רון אמר, כאילו אנחנו צריכים להבין כאן שהזאב שמה שנקרא משחרר ורק עוזר וכולי, צריך להבין שמה שיקרה מחר בבוקר, אין לנו ערבות שמישהו יעזור לנו, ואני חושבת שמהמקום הזה... העיניים שלנו כל הזמן פוזלות שמאלה, אין מה לעשות. חד משמעי. ראינו מה קרה עכשיו עם אוקראינה, איך ארצות הברית, שהבטיחה לה, אני חושב, ב-2015, והיו הקלטות, שהיא אומרת, אם קורה משהו, אנחנו מתערבים. אין לי לסמוך. לכו תדעו מה יקרה אם עכשיו מחר בבוקר איראן תחליט לפלוש לישראל, מי יגן עלינו? רק אנחנו. אני חושבת שהמשבר הזה הוא כן נוגע בנו, כי בגלל שיש פה הרבה יוצאי ברית המועצות לשעבר, אמא שלי בדיוק סיפרה לי, היא גרה בבת ים, ויש שם המון אוכלוסייה מברית המועצות, והיא אמרה שהיה ממש קונפליקט בין השכנים, חלק שמו דגלים של רוסיה, חלק של אוקראינה, והעימות הגיע עד להיות אלים והזמינו משטרה. זאת אומרת, הדוב הרוסי הוא לא רק בחוץ, הוא גם בפנים, ולכן אנחנו לא יכולים רק לחשוב על מדינת ישראל, כי בעצם בתוך הדם של המדינה הזאת זורם הדם של האנשים האלה. כן חשוב להתייחס לזה. כן, גם באוקראינה יש, כמו שאמרתי, המון ישראלים שעדיין אין להם חילוץ, הם כאילו ידיים נמצאות בערים שפשוט שם כאילו יורים והם לא יכולים לצאת. ועכשיו גם יש מלא מלא פליטים ישראלים שהם כבר הרבה שנים לא גרים בארץ, אין להם גם שם לא משפחה ולא עבודה, וכל מה שהיה להם באוקראינה, שזה דירה, עסק, משפחה, עכשיו כמו אצלי, כאילו כמו אצלי, כמו אצל כל
אוקראינים פשוט הלך, או פצצו דירה, או עסק פשוט, כן, נשבר וכדומה, ועכשיו הם גם בלי כסף, והם מרגישים פריטים, ישראלים, שיש להם, כן, דרכון ותעודת זהות ישראלי, הם מרגישים פריטים בדיוק, בדיוק כמוני. אנחנו עכשיו כאן במלון, יש כאן במלון לפחות 15 ישראלים, לפחות. אני עכשיו מדברת עם כל אחד, ואף אחד לא רוצה לעזור לישראל, אף אחד. הם כולם אומרים שאני לא יכול לעזור לישראל, אני שואלת למה? כי היה לי חיים באוקראינה, כי היה לי שם כבר עסק, והתרגלתי, ועכשיו פשוט לא בא לעזור לישראל, אני כבר לא הרגיש שם כאילו בבית, אני רוצה, אני אומרת שהכל להיגמר, והם רוצים לחזור ולחיות שם, כי באמת שם כבר התרגלו להיות שם, ושוב, עדיין באוקראינה, באפיצנטר, יש מלא מלא יהודים וישראלים, כי אנחנו מאוד מאוד, איכשהו בהיסטורי ככה יצא שיש באמת באוקראינה מלא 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 יהודים, בהפך, בישראל יש מלא עולים חדשים, תושבים חוזרים, מישהו שנולד, אבל יש לו, כן, מוצא אוקראיני או רוסי, וזה באמת מאוד נוגע, כן, יש אחוז די גדול, כן? ממש ככה, אתה נשמטת מתחת לרגליים, ככה זה מרגיש. בדיוק, כן. אף אחד לא ירגיש בנוח אם יוציאו אותו עכשיו מהבית שלו, שהוא גדל בו, חי בו, כל הדברים שלו, כל הזיכרונות שלו, ויגידו לו, ביי, אין לך בית יותר, ולא בטוח שתחזור לפה גם. וזו סיטואציה ש... כן, אני גם יכול לחזור, אני יכולה לחזור. אני גם יכולה לחזור, אבל אני עכשיו לא מרגישה כאילו בביטחון לחזור בקטע שלי. בקטע שכל החיים שלי באוקראינה כבר באמת שנה ויותר, אני חייתי שם, התחלתי סטארט-אפ, הכרתי הרבה חברים, כבר התרגלתי להיות יותר קרובה למשפחה, הכרתי בן זוג, ועכשיו אני כן רוצה לבקר את ישראל, אבל עכשיו אחרי שאני קצת עשיתי השוואה, כן, לפני מלחמה, באמת באוקראינה היה לי מאוד מאוד טוב, מאוד טוב, והכל, היה לי שם חיים דבש, כמו שאומרים, אני הרגשתי מאושרת, בארץ אני הרגשתי בודדה, באמת הרגשתי בודדה, היה לי מאוד כיף בישראל, אני מת על ישראל, אני אוהבת מאוד את ישראל ואנשים, והיו לי גם שם חברים, אבל עדיין הרגשתי בודדה, ועכשיו אני מרגישה שכאילו, כזה באמצע, שכאילו בארץ אני עוד לא הרגשתי 100% בבית, כן, מה שאני כן התרגלתי לתרבות ולשפה ושירתתי והחלתי לעבוד ולגמות וכדומה וחברים ובני זוגות והכל, אבל וגם אוקראינה, אני מאוד מאוד מחוברת מאוד לאוקראינה, בעיקר שהתחילה מלחמה אני הרגשתי את הציונות ברמה מטורפת, כי לפני מלחמה לא הרגשתי לאוקראינה הציונות, לא, לא, לא הרגשתי, לא, לא, לא הרגשתי באמת שאני איכשהו משייכת לאוקראינה, חוץ מזה שמשפחה שלי שם וחייתי כזה עסק, ובאמת היה מאוד נוח לחיות שם עם אחרים, ושהיה לי מזכורת טובה והכל, אבל עכשיו שהתחילה מלחמה, אני באמת הרגשתי ציונות, לפני זה אני הרגשתי ציונות כלפי ישראל, שזה מצחיק, שהייתי עולה חדשה בכלל, גרתי שם נגיד כמה שנתיים, עד שפעם ראשונה הרגשתי ציונות, התחלתי לשרת, ואז שאנחנו לפעמים היינו הולכים ל... וואי, שפקתי את בית כפרות צבאי בארצל, הר הרצל. הר הרצל. ושם היו הר הרצל, כן, גם היינו עושים הנחת זרים, כי הייתי במשטרה הצבאית, שאנחנו היינו עושים שמרכבות והנחת זרים, ושהיה צוק איתן, ואז היה כזה עם הזיכרון וכל האירועים כאלו, ואז שמשפחות היו מספרים על המלחמה, על המבצע, על איזשהו טראק, ואני תמיד הייתי בוכה, שהייתי שומעת סיפורים, הייתי בוכה, ובארץ בדיוק בזמן שמשהו היה נוגע בחיי אדם, במלחמה או מבצע קשה שלקחה הרבה נשמות, כאילו, כן, הרבה חיים, תמיד הייתי בוכה, הייתי באמת בוכה, בוכה, והרגשתי שייכות באמת שאני ישראלית, גם אולי לא יהודיה, אבל שאני ישראלית באופי שלי, בזה שאני רוצה כאן לחיות ולשרת, ואני גם מוכנה, כי הייתי רוצה להיות לוחמת, להילחם על מנת כן ישראל, ותמיד שהיו כזה קצת נתח עם הפלסטינאים, אני מאוד דאגתי, ותמיד הייתי בעת ישראל, וכאילו הרגשתי ציונות, באוקראינה אף פעם לא הרגשתי, אבל עכשיו התחילה כאן מלחמה, ואנשים כל יום פשוט נרצחים על ידי רוסים, עכשיו יש לי באמת צינה גם לעם הרוסי, לפוטין, ויש לי גם פתאום מתעוררת לי גם ציונות כלפי אוקראינה, כן, שבכם זה לא היה.
זה פשוט באמת מאוד מוזר, ששוב, יש לי כביכול כאילו שני ביתים, אחד בית שלי כמעט נרס, ולא ברור מתי הכל שם יחזור כמו שזה היה, זה רק שאלה, כן, ולא ברור מה יהיה באמת בעתיד, גם ישראל, שזה גם כביכול בית שלי, אבל שוב, בלי משפחה, בלי באמת כבר להיות שם לאורך זמן, בלי עכשיו עבודה שם וקרבי משפחה, זה הכל כזה באמת מוזר, פשוט, עכשיו אני לא יודעת לאן כאילו אני שייכת, או יותר לישראל, או לאוקראינה, או גם וגם, או בכלל עכשיו אני מרגישה פשוט פליטה כמו הומלסית, באמת, אני מרגישה עכשיו כאילו הומלסית, שאין לי בית, אין לי תכלס בית, בן זוג שלי בדיוק היום נסע לקחת את כל הבגדים שלי בבית שאנחנו שכרנו, כי אין עכשיו טעם לשלם כסף על השכירות שאני כאן, לא ברור מה מחר, והוא עכשיו גר אצל אמא בשכונה אחרת, ואני כמעט בכיתי, כי דירה שכבר רגילה עליה, הוא פשוט לקח את כל הדברים, וזהו, פשוט נסע, פשוט כל מה שאני התרגלתי עליו, קודם כל משפחה פשוט התפזרה אמא ואחותי שם, דודה ודוד במערב, אבא כאילו בעיר אחרת, בן זוג בעיר שנייה, ואני כאילו בעלם בכלל, פשוט כל המשפחה שלי פשוט כאילו התפרקה, כולם במקום אחר, שאני לא יכולתי בכלל לראות את זה בסיוט הכי נוראי שדבר כזה, במדינת אוקראינה יכול לקרות, בארץ אני כן הייתי רגילה, כי כן שמעתי שיש שם לפעמים מצבים קשים, אז אני ידעתי לאן אני, כן טסה, לאן אני עולה, ובאמת התרגלתי, וגם בארץ לא היה פחד כזה, כי כולם אומרים שחיילים ישראלים, שצבא ישראלי הכי חזק, והטכניקה והמשאבים, והכיפת ברזל והכל, הוא ברמה מאוד גבוהה, לכן הרגשתי ביטחון, באמת ביטחון הרגשתי, אף פעם לא פחדתי כאילו שעכשיו מתי לי פה או משהו כזה, היה קצת חרדה, אבל לא ברמה באמת בבוקר, באוקראינה אף פעם לא באמת שרדה משהו, אפילו דומה לזה, חוץ מ-2014 שהתחיל דונצק ולוגנסק וקרים, אבל זה בכלל לא כל כך נגע במקומות איפה שכן, כל המשפחה שלי היו גרים, זה לא באמת טרגדיה כזו, ועכשיו שזה באמת פגע, הצבא שלנו לא היה מוכן, זה אין לנו כל כך הרבה טכניקה, ואני כאילו הייתי בהלם שאנחנו עדיין מחזיקים מעמד, שפתאום באמת עוזרים לנו עם הרבה דברים, ועם הכסף, ואירופה, ארצות הברית, ישראל, והרבה עזרה מונטלית, אנחנו לא חשבנו בראשון שבאמת כל כאילו כמעט כל העולם באמת כל כך יעזור לנו, שאנחנו באמת מחזיקים מעמד עדיין, אבל עדיין נתתם פתחון, כי אפילו הכי פשוט לא היו אזעקות בהתחלה, כי זה פשוט לא היה קיים, לא היה קיים דבר כזה כמו אזעקות, לא היו קיימים מעמדים או מקלטות, רק איזשהו מרתף כזה, שהוא בכלל חוסר הגנה, כאילו פחד, כי באוקראינה זה לא כזה נפוס ללכת לשרת בצבא, אין מה, זה לא כזה נפוס, כי המשכורת שם היא בכלל גרושים, אין שם כאילו מעמד כמו בארץ, שבאמת שם בארץ כולם, כמעט כולם רוצים לשרת, בן זוג שלי אקס, כן, שרצה לי חלם להיות בסיירת, הרבה בנים וחברים שלי תמיד חלמו לשרת, להיות קרבים, כן, לוחמים, באוקראינה זה לא ככה, באוקראינה כולם הולכים ללמוד ובורחים מהצבא, לא יודעת למה זה ככה יצא ההיסטוריה, עכשיו בטח זה, אני חושבת זה הולך להשתנות, וקודם כל דבר כאילו היחיד שאולי שעשה טוב בכל המצב הזה, כזה הצעת הפוזיטיבי, זה שכל המלחמה היא פשוט יחדה את העם שלנו, את האנשים שלנו ברמה מטורפת, כי האוקראינים לפני זה היו רק חושבים על עצמם, יותר את הלשרוד, כי רוב האוקראינים עניים, באמת עניים, כן, אם אתם יודעים, משכורת מינימלית באוקראינה זה 200 דולר, פנסיה עוד פחות, כלומר, אנשים, באמת הרבה אנשים היו שורדים, יש מלא הומלסים, מלא, סבתות וסבים פשוט היו ככה ברחוב מבקשים את הכסף או מוכרים איזשהו פרח, הייתי תמיד גם קונה פרחים, עוזרת איכשהו כספית, כי הלב שלי פשוט היה נשבר לכמה חלקים, אנשים לא היו באמת עוזרים כל כך, לא, ועכשיו, אנשים נותנים את האחרון שלהם, נותנים את כל מה שנשאר להם. זה פשוט כל כך איחד ברמה מטורפת שאני אף פעם לא ציפיתי שאוקראינים יכולים להיות עד כדי כך נחמדים ואנושיים ולעזור ובאמת ציונים וכאילו ממש פשוט כמו עם, כמו עם שמוכן להגן ולעזור ולתת איזושהי עזרה הומניטרית וכל עזרה אחרת ופשוט לבוא וללחם, לעזור אחד השני ופשוט לשתף ולספר את הסיפורים, זה פשוט משהו שקרה, הוא גם ערכים,
עד כמה השתנו הערכים שלנו. אם פעם טרגדיה, זה היה, לא יודעת, איזשהו רכוח מעטבן, סתם דוגמה, כן, או לא יודעת, או בן זוג, כאילו נפרדנו עם הבן זוג, סתם דוגמה, זה היה כבר טרגדיה. עכשיו בטח הערכים שלנו השתנו פשוט ברמות מטורפות. עכשיו כל בעיות שהיו אז, כן, שאני נזכרת בהם, שהייתי כאילו בוכה, זה פשוט מצחיק אותי ש... שעכשיו מה שקורה זה כל כך שונה, וזה כל כך שינה את המודעות שלי בכלל לחיים, איך אני, כאילו, איך לתכנן דברים עכשיו, שכל השאר חוץ מפשוט לחיות, ולהרגיש שמשפחה שלי עכשיו בביטחון, ומדינה שלי סוף סוף כבר תשרוד ותהיה שלמה, והפסיקו לזרוק טילים, זה הכי חשוב, הכי חשוב שפשוט יכול עכשיו להיות בשבילי, הכי חשוב, אין משהו יותר חשוב מזה. בהחלט, זה הדבר שאנחנו כולנו מייחלים ומקווים לו. באמת, אליסה, הלב יוצא באמת אלייך. קודם כל, באמת מרתק להסתכל על הדבר הזה מהצד. אם אייל אמר, איזה גאון שיווקי הוא זלנסקי, אני לא יודעת אם ראיתם, אבל בזמן האחרון, אתמול הוא פנה במסר לצבא הרוסי, לחיילים הרוסים. אתם, שאם תניחו את נשקכם, אנחנו... נתייחס אליכם כמו לבני אדם, עכשיו לא ברור באמת איזה סוג של לוחמה פסיכולוגית זאת, אבל הוא באמת אסטרטג, כנראה באמת מעולה. אבל מה שבאמת כן. נוגע כאן, כפי שאייל אמר, זה סיפורים האנושיים שמתרחשים פה, של אנשים שמתנתקים מקרובים שלהם, מתנתקים ממשפחתם, מהשייכות שלהם, מהמקום שלהם, מהביטחון שלהם, מהיכול שלהם לדעת מה יהיה מחר, מכל מה שהם בנו. מיכל, וגם מה שאומרת אליסה, שהטרגדיה מאחדת אותם, כן. זה עצוב על החברות האנושיות שצריכות להגיע למצב שזה מה שעושים להם כדי שהם יהיו ביחד. זה עוד איזה לקח, זה לא מעודד אותך, אליסה. זאת אומרת, זה עצוב לשמוע, אבל אני יכול להגיד לך שמהדברים שאת אומרת אני לומד המון. באמת, וואו. תודה, זה באמת נעים לדעת שיש אנשים שגם מקבלים תובנות אחרות, גם אני קיבלתי הרבה תובנות מהפליטים אחרים שאני פגשתי בדרך, שמעתי הרבה סיפורים, אני התעניינתי ותמיד ניסיתי לעזור, יש אנשים שהוא שעקום לא בחול, הם לא יודעים בכלל איך לתפקד, אני לפחות כן יודעת, יש לי קצת כסף, יש לי בן זוג שם, יש לי, לא יודעת, ניסיון להיות במדינה אחרת, יש אנשים, פשוט תקשיבו שאף פעם לא תעשו, הרבה ישראלים אוהבים לטוס, 80-90% מישראלים היו לפחות פעם אחת בחול, נכון? אבל אוקראינים, נראה לי, לא יודעת, 60-70% אף פעם לא היו בחול, הם לא יודעים אנגלית, הם לא יודעים פשוט כלום, איך להיות שם, הם גם, אני חושב שגם אוקראינים, דורה שהוא יותר מבוגר, הם שמרנים, בשבילם לשנות את האווירה, את המקום, זה משהו מאוד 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 קשוח, מאוד קשה להם, מאוד, הם פשוט, יש כל כך הרבה פחד ואי ודאות בידיים שלהם שאין פשוט מספיק אנרגיה בשביל, אתה יודע, כאילו להתחשב, כי כל כך הרבה אנשים שזקוקים לעזרה, שנקודות חדשות שבמריופול לא יכולים למצוא את הקשר עם בני משפחה, ויש שם 40 אלף אנשים, רק עיר מריופול, עיר קטנטונת, 40 אלף אנשים ששם עכשיו בקבוצה מחפשים את הקרוב משפחה, ושם מחפשים עזרה הומניטרית, ושם סבתא כמעט קילומטר והיא צריכה תרופה, ואין פשוט למי להביא, כי יורים. ואני כאילו קוראת, ופשוט אני רוצה לעזור לכולם, אני באמת רוצה לעזור לכולם, אבל כאילו, ופשוט אני לא יודעת איך, ואני מנסה למצוא דרכים שונים לפחות לעזור לבישהו, איך שאני יכולה, ואני רואה שגם הרבה אנשים, גם מכול, באמת מנסים לעזור, מנסים דרכים, וגם עכשיו את הסטארט-אפ שלי שכרגע אני יכולה לעבוד, תכלס אני יכולה לעבוד, אני יכולה להמשיך איתו, למצוא עובדים כאילו חדשים, ויש לקוחות שכותבים לי, יש לקוחות שכותבים לי, מבקשים מתכנתים. אין לי חשק בכלל לעבוד, אין לי חשק לא ללמוד, לא לעבוד, כלום, חוץ מלנסות למצוא דרך להתנדב ולעזור איפשהו. אז עכשיו אני כאילו גם החלתי עם הצוות שלי לעשות
באתר שכבר בנוי איזושהי עזרה הומניטרית להעביר כסף, ואז אנחנו, יש לנו כמה מתנדבים פתוחים בכמה ערים שאנחנו נשלח להם כסף, או אפילו בן זוג שלי בעצמו הולך, נגיד, תקנה הרבה הרבה אוכל, תרופות, כל עזרה, ואז כאילו אנחנו רוצים לעשות משהו כזה, כאילו למצוא דרך לעשות עזרה הומניטרית יותר כאילו ברוח, כן, יותר שאנשים באמת רצו להתנדב ולקבל פליטים, נגיד, במדינה שגרים בה או איזושהי עזרה הומניטרית. זה מה שעכשיו אני מנסה לעשות, כביכול להפוך את הסטטוס שלי לכיוון באמת של לעזור. משמעות, זה באמת נותן משמעות. מאוד מרגש גם. כן, כן, רון, תמשיך. אני רוצה להגיד כמה שזה מדהים איך התקשורת בינינו והרשתות החברתיות והבריחה לעולם הזה שבעצם יש, אני יכול להגיד כאילו שאני יחסית צעיר, אז אני חי על הטיק טוק, ואת פתאום רואה איך אפליקציות שהן יותר מזוהות עם, את יודעת, עם העברת מסרים טיפשיים וריקודים, ופתאום איך גם שם הכל מוצף בזה, ואיך את רואה איך מתארגנות בתוך האפליקציות האלה, סיוע הומניטרי שראיתי, וראיתי אנשים שחוצים את הגבול ועוזרים, וראיתי סרטונים של חיילים אוקראינים שמביאים לילדים לאכול. פתאום את רואה איך התקשורת הזו, איך הכל נגיש בצורה מדהימה, וזה גם קצת מזכיר באיזשהו מקום את הפרויקט שהיה של סטורי של אווה, שמראה מה היה קורה אילו באותה תקופה הייתה תקשורת. וזה באמת מדהים לראות איך אנחנו לוקחים את הרשתות החברתיות האלה והופכים אותם לחלק מהחיים שלנו ביום יום, וכמה שכאילו הפוינט אוף יו הזה, שברגע שאני מראה פוינט אוף יו, ובמקום לצלם מנת שווארמה שאני אוכל בפלאפל, אז אני הולך ואני מצלם את עצמי שאני עוזר, כמה שזה גם נוגע בלב והופך להיות ממש מיינסטרים, מה שנקרא. רון, אבל קח בחשבון שבתוך כל הסרטונים האלה יש כמות אדירה של פייק ניוז שמופק על ידי סייבריסטים מומחים מהצד הרוסי, מהצד האמריקאי ומהצד האוקראיני, מכל מקום, כך בונים את התודעה, ואייל, אתה צודק, כי זה פה בעצם שיווק של סיפור, ומי שצריך פה את הסיפור, אחד הצדדים צריך סיפור של ניצחון, וזה סיפור, זאת אומרת, זה לא יהיה בהשמדת עם או משהו כזה, אלא באיזה סיפור כלשהו שיהיה סיפור המנצח, זה מה שפוטין מחפש, זה מה שזלנסקי מחפש, והאמריקאים שהם חלק מאוד מרכזי בכל הסיפור הזה, אם לא היו האמריקאים, אולי בכלל המלחמה הזאת לא הייתה פורצת, זאת אומרת, כל הסיפור הזה כן. של נאטו, לא צריך לקחת אותו בקלות, גם לפוטין יש את הצדדים שלו, זה לא סתם שהוא נכנס לג'ננה, גם הוא יודע למה הוא עושה את זה, ולכן גם ישראל יש לה בעיה אמיתית בסיפור הזה, כי אנחנו יודעים שגם אנחנו תלויים בכמה אנשים. לזה בדיוק התייחסתי קודם. כן, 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 ואני מחזק את מה שאת אומרת, נכון? נכון. רק כואב הלב שאת המחיר משלמים האזרחים, ילדים. האזרחים, כן. הילדים, ואליסה, את מתארת את זה בצורה שהיא פשוט מדהימה, גם ביכולת הביטוי שלך, ההתבטאות שלך, זה שאת תלויה בשבבי מידע, שאגב, אני לא יודע אם אמרתי לך את זה, אבל קצת הזכרת לי את אבא שלי, כשהוא היה בן 17 במלחמת העולם השנייה, איך הוא ניסה לדלות מידע, כי הוא לא האמין לא למה שאמרו הרוסים, ולא מה שברור שלא הגרמנים ולא ההונגרים, הוא הצליח איכשהו לקלוט את ה-BBC, כדי זה עכשיו לכי תדעי אם ה-BBC נתן מידע נכון, העניין של פייק ניוז לא נולד היום ולא אתמול, התעמולה הייתה מאז ומתמיד, עוד מימי רמסס. כן, כן, הפייק ניוז זה משהו שהוא גם, לא רק פייק ניוז, זה גם העניין של דווקא, איך זה נקרא, מסגור. נגיד, בשביל, לא יודעת, נגיד, תקשורת ישראלית כתבה שיר חרסון, נכבשה על ידי רוסים, כן, שזהו, כבשו אותה. זה כאילו הייתה עובדה שהרוסים כבשו את עיר חרסון.
וזה עוד היה באמת לפני שבכלל אצלנו ברוסים התחילו לדבר שיש שם הרבה רוסים, והם מנסים כאילו עכשיו לשים שם הרוסים שלהם, ודגל רוסי, ולתת עזרה הומניטרית, אבל התחלתי לכתוב לערוץ 13, וגם בתגובות, שזה לא בסגור הנכון, כלומר, אולי בשבילכם זה כן נקרא לחוש, אבל קודם כל אל תשכחו שיש מלא מלא משפחות אוקראינים שגרים עכשיו בארץ, ושהם קוראים את הכתבה שרוסים כבשו את העיר חרסון. לדעתי, לחבוש, זה שנשיא, כל הפוליטיקאים אומרים, טוב, עיר חרסון באמת נכבשה על ידי רוסים, או כל האנשים שבתוך העיר אומרים, טוב, באמת שכבשו אותנו, אבל שם האנשים כאילו התחילו להילחם, יצאו והתחילו להגיד, לכו, לכו מכאן, אתם לא כבשתם אותנו וכדומה, וגם אותו דבר כל המדינה, אז אמרתי שזה לא נכון לתת עובדה כזאת, תחשבו שהם במלחמת העולם השנייה, עכשיו, שנאצים היו קצת מתקדמים הלאה, היו כל הזמן כותבים בכתבה, אוקיי, הנאצים כבשו עיר כזו, הנאצים כבשו כבר את פולין, הנאצים כבשו את אוקראינה, טטטט. מה היה מוטיבציה, אז מה הייתה מוטיבציה של חיילים ושל כל האנשים? מה, הם בטח היו כבר, וואי, נאצים כבר כבשו ככה וככה וככה, והגיעו כל כך רחוק, אז כמובן שהמוטיבציה הייתה יורדת. זה מה שמעתי גם עכשיו, מצב שיש להגיד, מילים כאלו רועשים, כן, כמו לכבוש, כן, זה משהו שלא באמת עובד ככה. אני כאילו חשבתי מה היה באמת עם מלחמת העולם השנייה, אם היה התקשורת כמו עכשיו. כמה זה עוד ממשיך, או אולי זה במקום 6 שנים, זה היה שנה, או זה ההפך, היה נאצים בכלל מנצחים. לא חשבתם באמת מה, איך זה הכל היה נגמר אם באמת עכשיו הייתה ככה תקשורת. רגע, גם אז הייתה מכונת תעמולה, אם תקחי את מכונת התעמולה הנאצית שאותה הוביל גבלס בזמנו, שהייתה מאוד מאוד משומנת, הם דאגו לעשות את זה בכל מקום, גם באולימפיאדת ברלין וגם בכל מקום, והם באמת יצרו את העניין, ומהצד השני ניסו לעשות תקשורת, אבל זאת הייתה תקשורת קטנה, כי גם אל תשכחי שהיום כולם נמצאים עם הדבר הזה. כן, זה מה שאני אומרת. וגם אליסה נמצאת עם זה, וגם אני, וכשאת אומרת לי, אני מקבלת ידיעות, מקבלת מקבוצה שיש בה רוסים, קבוצה שיש בה אוקראינים, כל מיני דברים, כל אחד מביא סיפור אחר, ואתה צריך להחליט לאיזה סיפור אתה מאמין. שזה בדיוק העניין, שאגב, בעקבות השיחה בינינו גם כתבתי מאמר לזמן ישראל, על הפלישה הדיגיטלית לאוקראינה, שזה בעצם צריך לנתח פה, שלצד כל הטרגדיות האלה שנאמרות, איך גם כן מחזקים, ואייל קצת דיבר על זה, על העניין של השיווק, וגם מיכל, שבעצם איך מקבעים תודעה של ניצחון, איך מקבעים תודעה של כיבוש, איך מקבעים, ומבחינת פוטין, זה שיש הרבה פליטים, זה משרת אותו. זה בדיוק משרת אותו. זה כל אחד לוקח את הסיפור, ומי שיצליח להגיד שזה מה שהוא הצליח לעשות, כי הוא יכול להגיד, תשמעו, תסתכלו, זה, בכלל זה לא הבית שלהם, הם בורחים משם, וזה דברים שצריך להסתכל בצורה של מסגורים, איך כל צד מסתכל עליו ולנתח אותו ולהבין, וזה דבר אחרון, מה שאני אומר, ומיכל הצודקת במיליון אחוז, זה בין פה לפה, ללב. בלב זה קורע, זה קורע את הלב ובא לבכות. זאת אומרת, כל יום אני חושב על זה, אני לא מפסיק לחשוב על זה, ואני מודה שאת שידרת לי את הרגשות האלה, את התחושה הזאת, כי אתה אומר, תעזוב עכשיו, לא מעניין אותי, לא פוטין, לא זלנסקי, מעניינת אותי אליסה, ועוד כאלה מיליונים, זה בני אדם. מה הם צריכים לעשות במצב הזה? הם לא, אליסה גרה שמה כי היא רוצה לחיות, כי היא מרגישה שזה טוב. יש לי חבר שגר בלביב, שאני, אנחנו חברים טובים דרך איזה ארגון בינלאומי, הוא לא יהודי. ושלחתי לו ישר את אהבתי, את התמיכה, אבל אני יודע באיזה מצב הוא נמצא. ולא מעניין אותי כרגע, צודק, לא צודק, זה פשוט לא מעניין אותי. כואב הלב, פשוט כאב לב. אני אשאל אותך רק למקרה שכולם פה ירצו לעזור, יש איזושהי יכולת שכל אחד מאיתנו איכשהו ינסה לעזור לך, להפיץ למישהו,
איכשהו לעזור לסביבה הקרובה שלך? את מתכוונת כאילו עזרה הומניטרית, אוכל כל עזרה שהיא, זאת אומרת, זה מה שאני עושה, זה מה שאני עכשיו מנסה לעשות, כי יש לי הרבה חברים והרבה קשרים בכל מיני מדינות. אני רוצה עכשיו באתר שכאילו אני עם הצוות שלי בנינו, שיש אמון שאנחנו באמת עכשיו יכולים לקחת את הכסף, או שם לפזר אתרים ראשיים, ששם נגיד את יכולה, שאת מוכנה לקבל פליט אוקראיני, או את יכולה נגיד, לא יודעת, לקנות מלא מלא אוכל, ואז יש כאילו כל מיני כאלו מקומות שאת נגיד מביאה שקית אוכל והם שולחים לפה, או שאת יכולה להעביר איזשהו סכום, כן, מסוים, כאילו איזשהו מתנדב שהוא אמין, כן, ואז הוא ממש נמצא עכשיו בקייב, והוא ילך, הוא יקנה נגיד אוכל לחיות, או אוכל או תרופות לקשישים, אז כאילו זה בדיוק מה שאני עכשיו מנסה לבנות באתר שלי, כדי שאני אישית אוכל לעזור יותר ברוחב, לא רק אני בחבר שלי, אלא גם אנשים ש... בטח, זה בקרוב זה נכון, כן, בטח, יש כמה קישורים שהם כאילו חיצוניים שאני יכולה סתם להביא לכם, ועוד יומיים שלושה, אני בטוחה שכבר באתר, כאילו, שסטארטר שלי, שכבר יש לנו חודשים. אנחנו נעזים בכיתות, ו... תודה, אני אשמח. אני יכול גם להגיד יותר משהו שאני אסיים את זה, כשאני נעימה אופטימית, משהו שמאוד ריגש אותי, יש לי חברה מאוד מאוד טובה, שהם באים ממשפחה מאוד עמידה, וראיתי שהיא פרסמה פוסט בפייסבוק ממש שהמשבר התחיל, והיא אמרה, אין לי את היכולת לנסוע ולעזור, ואני יודעת שקייב זו מדינה, זו עיר מאוד תיירותית. אז מה שהיא עשתה, היא נכנסה ל-Airbnb והיא הזמינה בחמש דירות שונות שבוע שלם של עינה, ולכל אחד מבעלי הדירות היא שלחה הודעה ורשמה, אני יודעת שאין לי את האפשרות לבוא לישון, מן הסתם להגיע למדינה, אבל אם אני יכולה לתרום את המעט שאני יכולה מהצד שלי, אני אעשה זאת. ואותי זה ריגש והראה כמה ש... מה שנקרא, כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור גדול, וממש אור איתן. ואני באמת מקווה, מהצד שלנו, אנחנו אמנם רחוקים מאוד מאוד, אבל קרובים בלב, זה באמת... אני מקווה שהמשבר הזה יעבור ויחלוף. אני באמת מקווה שגם ברמת הנזק הכלכלי וברמת הנזק הנפשי, שלפעמים קצת יותר גובר על הכלכלי, זה יעבור, ומה שנקרא, אני אפגש בדרכים טובות יותר, ואני יכול להגיד לך שבאמת התרגשתי, והיה מאוד מעניין לשמוע מהצד שלך, והפוינט אוף יו זה, כמו שאמרנו, גם בעולם השיווק, אם נכניס את העולם של השיווק, point of view וסטורי טלינג, זה החלק הכי טובה להעביר רגש. לגמרי, תודה, תודה. כן, וחברים, זה מאוד רגש. שמתי לכם בצ'אט, פנתה אליי סלה ויינשטיין, היא מנכ"לית של מפלגת ימינה, וגל בג'יזובסקי הוא סטודנט שלנו במחזור השני של אסטרטגיה דיגיטלית, שמתי לכם בצ'אט את היוזמה שלהם, של יש להם חמ"ל שעוסק באמת בכל הנושא של חילוץ יהודי. זה אלה שיושבים באשדוד, לא? בדיוק, ואנחנו, אתם מוזמנים להצטרף לזה, ואני גם השגתי אישור שתוכלו לקבל לזה מחויבות קהילתית, אז... או, היום, מיכל, זה מושלם, סליחה, זה מושלם. זה באמת, זה מאוד, אני חשבתי שבאמת יש את ההתנדבויות שאנחנו עושים כאילו על מנת לסיים את התואר, זה רעיון מגניב, יש לי וואטסאפ צ'אט ווואטסאפ ששם מחפשים את האנשים לחמה לעשות, זה גם, זה דרך שאני גם חושבת עכשיו להתנדב, אני בדיוק חושבת כאילו אולי להתנדב גם בחמל, או לנסוע בפיזית כאילו לעזור בגבולות, כי יש לי את היכולת ממש כאילו לעזור את הפליטים, קצת להסדר כאילו במדינות, כי אני באמת יש לי כבר מלא מידע על מעמומי, אז אני יכולה באמת לעזור גם פיזית, זה מה שאני גם חושבת לעזור. באמת, תודה רבה ליסה ששיתפת אותנו ככה, ותודה רבה לכולכם שהגעתם ושהייתם. תודה שהשתתפתם. תודה לתניה, שבסוף, תניה בסוף היא מאחורי כל העניין הזה, היא מניעה את כולנו. יזמת, כן, תודה תניה. היא שיתחה לי את אליסה, בשקט ככה. כן. אני חייבת להגיד... אליסה, אם תרצי שנעשה עוד שיחת פודקאסט, אז תגידי לי ונעשה בסדר. אני אשמח.
בסדר, אנחנו נמצא לנו זמן כדי שתוכלי להעביר את הדברים האלה. אליסה, את רואה כמה יש פה אנשים שרוצים לעזור לך, ואת רק צריכה לפתוח את הלב ולהרים את הראש ולהרים את עצמך. את בעצם הפכת את עצמך לדמות שמובילה במקום הדמות שיושבת מפחדת, וזה משהו שהוא מאוד נדיר. יש לך את הכוח ויש לך את הגב, את לא לבד, ובאמת מה שנשאר לך זה רק להיעזר בנו בכל דרכים. גם אייל מעוז כתב לפני שהוא יצא, נכון, אייל אמר שגם כן, תגידי פרקטית ותשמח. אין בעיה, יש לי, יש לי, יש לי בקשר. תודה. זה לא המפגש והשיחה האחרונה, אני מקווה שהמצב יסתיים, אבל אנחנו נמשיך לחשוב על כל מה שקורה היום גם בהמשך. ואני מאוד מודה לך על ההסכמה שלך לשתף איתי פעולה עם השגאון שלי, כן, לשים אותך בפרונט, את לא מפחדת להיות שם, ואני הרגשתי שזה מה שאת רוצה, ואני שמחה שנתת בי אמון, ואת פה עם כל הקשיים, ויש לך מלא דברים אחרים לעשות בחיים, אבל בחרת להקדיש לנו את הזמן, וזה מוערך, ואנחנו ננצל את זה לטובת שיפור המצב. תודה, יש לי ממש נרמות כל המילים. תודה, את ממש באמת עזרת לי, ואת כאילו ממש יזמת לכל זה, ועזרת, ואמרת שבאמת הצלמי ותעשי סיפורים, יש לי המון סיפורים ששמעתי המון, פשוט לפעמים אין כל כך הרבה סיפורים שעם כל ההפחדות וכל המחשבות פשוט ידיים, כאילו, את יודעת, בעצמם לפעמים כאילו מרימות בעצמם, אז מאוד קשה, את יודעת, להחזיק מעמד וכאילו לעשות משהו, אבל בגלל שיש אנשים כאלו שמוכנים להקשיב ומוכנים לעזור ולשתות את היד ולמצוא איזשהו דרך לעזור לאנשים, לא לי, אני לא באמת כאילו אישית צריכה עזרה, אני רוצה לעזור לכמה שיותר אנשים, זו בעצם המטרה שלי, וכל יום אני פשוט נוצא לקשר והם כותבים, וזה כאילו חצי יום כך עובר אצלי פשוט לקשר ולמצוא חילוץ, סוג של חמל, רק ככה. אין בעיה, אליסה, כל פעם שאת מרגישה למטה, תתקשרי אליי, אני ארים אותך למעלה. בסדר? יש באמת, יש אנשים שצריכים חילוץ, אז החמל הזה שאנחנו מדברים עליו, באמת, ואנחנו נוכל להפעיל אותם. בסדר? תודה, תודה, בטח. שרק באמת יש מבשורות טובות, ואנחנו נותנים לך חיבוק דרך המסכים עכשיו, ואנחנו מקווים שבקרוב נוכל לעשות את זה גם. יאללה, בואו נשלח לה את הלב, בואו נשלח לה לבבות. כן, כן, תודה. תודה לתמיכה. תודה רבה, אליסה. תודה, אנחנו נהיה בקשר. ביי ביי, לכולם. ביי, ערב טוב שלי כולם. חזקה ואופטימית. תודה רבה. מאוד מנסה. תודה. נהיה בקשר, אני מקווה כולם. ביי ביי, להתראות. ערב טוב. ביי.